עוד דבר שאנחנו צריכים להכניס אותו חזק, זה הנושא שמדובר פה בפרויקט בינלאומי. יש לנו, וזו הסיבה שאני מתאמץ, למרות שזה לכאורה מיותר, להכניס את האנשים דרך הסקייפ והזה, כי אני רוצה ש... כך חשוב שאנשים בעולם ירגישו שאנשים מהעולם מתעניינים בזה. מישהו מאוסטרליה ומישהו מארצות הברית ומישהו מאנגליה, כולם נמצאים איתנו וירטואלית, והעולם מסתכל במה שאנחנו עושים, והעולם רוצה שמה שאנחנו עושים יתקדם. זו נקודה שגם כן צריך לשדר אותה. צריכים לבדוק את האפשרות לקבל קומנטים דרך הפייסבוק או משהו תוך כדי האירוע. לא יהיה זמן לזה, אבל אחד או שניים אני אולי אכניס דרך הזה, אם יהיה ממש ממש מעניין, כאילו בהפסקות או בזה, כאילו דקה, אם יש משהו ממש פיקנטי וטוב ומתאים, או בן אדם מאוד מעניין ש... שפתאום נכנס ואומר לנו משהו, ניתן לזה איזה, אם אפשר כאילו, להעביר את המחשב הזה לשידור ולהראות את המסג' או אפילו להגיד זה וזה מדרום אפריקה או זה וזה מסין, שולח לנו מסרים של הצלחה או משהו כזה. החלק של לעבוד דרך האינטרנט הוא משעמם נורא. אי אפשר לעשות מעניין לקרוא תוכניות ולהגיב עליהן. הדרך היחידה לעשות את זה מאוד מעניין, זה בשיטות שדיברנו עליהן, אם יש לנו ממש יכולת להפיק לכל תוכנית, סרטים וזה, אבל זה פרויקט אדיר, שהוא לא ביכולת שלנו כרגע לעשות. תראה, להרים את זה בצורה כמו שהיה מרים את זה ערוץ 2, ערוץ 2 היה לוקח כל תוכנית, והופך אותה להיות סרט, ועושה קלוזאפים. קלוזאפים על האנשים, נכון, לשם אני חותר, לשם אני חותר בסוף. התקשורת תהיה שם? ידיעות אחרונות תהיה. ידיעות, וויינט, משהו כזה? אני מנסה להגיע לזה שיהיה ערוץ, אני מנסה להגיע לזה שיהיה ערוץ 2, ואני מנסה להגיע לזה שיגיעו אנשים כמו יאיר לפיד ואחרים, אבל הסיכוי שזה יקרה הוא קטן מאוד, כי עוד לא עשינו כלום. נכון. אנחנו כרגע עוד בשלב של, אנחנו רואים את הפוטנציאל, אבל מעט אנשים רואים את הפוטנציאל. חלק מהם יהיו היום. זה בדיוק השלב שמתחיל משהו לצאת מה, אתה יודע, הביצה מתחילה קצת להתבקע, אבל רוב האנשים עוד לא רואים מה יש בתוכה. וזה התפקיד של מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, זה להפוך את זה להיות נגיש להרבה יותר אנשים שיכולים לעזור לנו. אתה יודע, אני רוצה חסויות מחברות מסחריות. אני רוצה חסות מאורנג'. אתה רואה את אורנג' פה? אני רוצה שאורנג' ייתנו 10 שעות שיחה בחודש לכל מנוי שלהם שמשתף בפרויקט. כן? למה לא? זה בכלל לא מופרח. כל חברה סלולרית, היות ואנחנו צריכים לתת לאנשים מוטיבציה להשתתף, אני מדבר על כמויות של אנשים, אם אנחנו רוצים להתחיל להיות משמעותיים, אנחנו צריכים להגיע לאלפי אנשים שמשתתפים בפרויקט, אז למה שלא יהיה מצב שכל חברה סלולרית תגיד, מנוי שלי שמשתתף, יזוכה על כך וכך שעות בחשבון שלו, כי הוא משקיע זמן, כי הוא משקיע אנרגיה, וכי אנחנו רוצים לעודד את זה. אז זה למשל, אנחנו צריכים שמנכ״ל אורנג' יראה את זה ויגיד, מתאים לי, אני רוצה, אנחנו צריך קריאה לחסויות. אותו דבר יש לנו פה את One 1, שזה חברה של תוכנה למשל, ואת כל המערך של המחשוב הרציני שצריך לעשות פה, שהוא הרבה יותר כבד ממה שאנחנו כבר הצלחנו להרים. בוודאי, אם החברות המסחריות יתגייסו לזה ויתנו כל אחד את החסויות ואת הזה, זה יזוז, כי לחברות האלה יש כוח גדול והן יכולות לעשות הרבה אבל דברים. אבל זה פרויקט פוליטי. אז מה? כולם אנשים פוליטיים, כולם יכולים להרג בפיגוע וכולם ירוויחו מזה שיהיה פה שלום, וכל החברות האלה ירוויחו הרבה כסף שיהיה פה שלום, שיגיעו לפה עוד אנשים, שיגיעו לפה עוד עסקים. לחברות מסחריות יש אינטרס מאוד גדול בזה שיהיה פה שלום. המניות שלהם יעלו, העסקים שלהם יפרחו, יהיה פה תנופה של בנייה, הרבה דברים יקרו, וכל הדברים האלה ירוויחו מהם כסף. לכן יש להם אינטרס מאוד מאוד ברור ובולט בעניין הזה. בכל מקום שנגמר מלחמה, יש צמיחה גדולה בתוצר, צמיחה גדולה בהכנסות של חברות. כן?